תקליט פה באדום גם. לחץ אדום, לחץ אדום. עובד, נו. שתיהם. נמשיך בהקדמת ספר הזוהר. עם מי אתה בשותפה? מה הכוונה? שהצדיקים הם שותפים עם הבורא כביכול בבריאת העולם, שהם מביאים את כל האורות הגדולים, שנקרא המוחים הגדולים, שלא רק זה, שאפילו לאדם הראשון, כמו שמענו, עוד לא נגלו. שזה נקרא השמיים החדשים. לכל שעושים דברים חדשים, בורים רקיע זה נקרא. נקרא עכשיו. הזוהר, נזמין. תנן והאי שעתה, במילה דאורייתא, התחדשת מפומי דברנש. האי מילה סלקה והתחדשת, כמה קודשה בריחו, וקודשה בריחו נטיל האי מילה, ונשק לה, ועתר לה בשבעין, עטרין. גליפין ומחקקן ומילה את חוכמתה, תתחדשה סלקה וידעה על רשת הצדיק, חי אמין, ותצא מתמן, ושתה ב70,000 עלמין. וסליקה לגבי עתיק יומין, וכל מיני דעתיק יומין, מיני חוכמתה ינון ברזי סתימין אליים. זה לשון הזוהר, נקרא בעברית, וזה על פי הסוד מה מתדעים. למדנו באותה שעה שדבר תורה מתחדש בפי האדם, הדבר ההוא עולה והוא עד לפני הקדוש ברוך הוא. והקדוש ברוך הוא לוקח אותו הדבר ונושק אותו. ועותר אותו ב70 עטרות, מפותחות ומחוקקות. ודבר החוכמה שנתחדש, מה כמובן? היום אין דבר חדש, נתחדש. הבנה, הרי כל התורה לפני שבאת העולם, הכל קיים לקדוש ברוך הוא. כמה שתחדש דברים שהיו כבר, אתה מחדש אותם. אבל יש דברים שעוד לא נגלו בעולם, שזה האורות הגדולים, הם מגלים אותם. העולה ויושב על רשת צדיק חי העולמים, שהוא חידש את הדבר. ומשם עף ושט ב70,000 עולמות. ועולה עד עתיק יומין, שהוא ספירת הכתר. למה עתיק? שנתק מההשגה, כמו הכתר. וכל דברי עתיק יומין הם דברי חוכמה וסודות הסתומים העליונים, זאת אומרת הסודות של התורה. עכשיו בעל הסולם מפרש, פירוש. האם מילת הסלקה, כלומר בעת שאדם עושה עליית מן בדברי תורה שלו, עוסק בתורה כמה שיותר עושה עם חשק לשם שמיים, מחדש דברים, אז האם מילה עליונה שהיא רומזת למלכות, למה הדיבור נקרא מלכות, שהוא מדבר. סלקה וזה כמה קודשה ברוך הוא. זאת אומרת, בא לזיווג לקודשה ברוך הוא, התעודה לצאתה והתעודה לעילה. וזה שאומר, קודשה ברוך הוא נטיל לה מילה ונשיק לה ועתר לה. ואומר בעל הסולם, בית בחינות נוהגות בכל זיווג, שזה הפיל מלכות, בב כדא אביה, י"ק ו"ק. שתי בחינות. שנקרא זיווג נשיקין וזיווג יסודות. מה ההבדל ביניהם? מה זה זיווג נשיקין וזיווג יסודות? כי לא השתלם שמה עד דברה נורא לנורא ידבש דה בדם. מה הכוונה? שמלבד קומת חוכמה צריך זיווג לבית לקומת חסדים. זאת אומרת, זיווג נשיקין זה מביא לקומת חוכמה, וזיווג יסודות חסדים. זאת אומרת. ובשביל זה צריך בית זיווגים, זה קומת חסדים שתלבש בקומת חוכמה. למה? אי אפשר לקבל חוכמה בלי חסדים. אסור ליהנות בעולם הזה בלי להשפיע. לפיכך כל זיווג כולל בית זיווגים. א', קומת החוכמה, וזיווג זה נקרא זיווג נשיקים, בפה, מלכות מקבלת חוכמה, כן? זה נקרא נשיקה. למה המלכות היא מקבלת חוכמה? זה נשיקים. שזה מביא ראש וגר, ובית לקומת חסדים, שזה זיווג זה סודות, דקה היסוד, שזה פרד צדיק, שזה חסדים. למה? הוא עושה בחסדים לקבל. לנו לקומת חסדים. וזה שאומר, קודשה ברוך הוא, נטיל להיא מילה, דנו לנו גבה, שיש לה מילה זה דיבור, ונשיק לה, נושק אותה, דנו זיווג לקומת גת, שזה חוכמה.
ועטרלה, מה זה עטרלה? עטרה זה היסודות, שזה הכתר, יסודות, החסדים, שאז הוא גורם להתלבוש החוכמה בחסדים, והנוקבה מקבלת מוחים שלמים, אורות של גג, ג' ראשונה. וזה שאומר הזוהר, בשבעים עטרין גליפין מתחגקן. הכוונה המוחים השלמים של המלכות, הנוקבה, שנקרא 70 עטרים. למה היא הספירה השבעית, אחרי יסוד, וכל אחד תלוי ב10 זה 70 עטרות. כי הנוקבה היא היום השבעים, כשהיא מקבלת בזרע פין, שהוא כמעט 6, והוא נקרא בסוד עשרות, זרע פין נקרא עשרות, בינה מאות, אז זה 70 ביחד. נעשית 70. ובחינת המוחים נקראים עטרים, שזה הגל, אז נקרא 70 מטרים. זה מרמש שהוא מקבל את האורות האלה הגדולים. ואומר הזוהר שהם גליפין ומחקקן. מה זה גליפין ומחקקן? כלומר, שעל ידי המן שהצדיקים מעלים, הם נעשית ליד קיבול, כמו חקיקה. חקיקה זה כמו אתה עושה חור בשביל לקבל משהו. אותו הדבר, זה מלמד לנו שעושה התעלתו לתתה, התחוגגות, מן, שיכול לקבל את השפע בפנים. עושים כלי לקבל את האור כביכול. זה נעשה בית קיבול ל70 עטרין האלו. זאת אומרת, יש לה כלי לקבל את האורות האלה הגדולים. למה אם אין לה כלי, לא תוכל לקבל כאלה אורות גדולים. בזה שאומר, אז ומילת חוכמתה להתחדשה, סלקה וידבה ערש לשד צדיק חי על מין. נתבהר, כמו שאמרנו, שיש בית בחינות חידושים של שמיים וארץ, שהם זה פינו מלכות. מה זה חדשים? שאורות שלא התגלו אף פעם עוד בעולם. היו גנוזים מבריאת העולם. מי יכול להוריד את זה? מהצדיקים. אלה שזכו, קודם כל, מעליית הקדמות, חג הגדלות, גר דחוכמה, ועוד עכשיו אחרי זה אורות שחטא הזה אדם יסתרקו, מחזירים אותם. אחרי מחזירים את האורות שהתחגו בחטא הדעת, אז יש להם הצדיקים הגדולים, שמביאים את השמיים החדשים, זאת אומרת, אורות הגר האלה שאף פעם לא יגלו בעולם. זה סודות התורה האמיתיים. אז אדם יודע בדיוק כל דבר מה שיש בעולם, מה הבורא עשה, מה זה כל דבר. זה שאומר לך. זה שאומר. שיש, בעולם אומר בעל הסולם, שיש בית בחינות חידושים שמיים וארץ. שהם זה אפילו מלכות. זה נקרא השמיים, מלכות נקראת ארץ. א', להחזיר עטרה ליושנה. כמו שהייתה מטרם חידו של אדם הראשון. מטרם חידו. ותדע שמבחינת החידוש הזה נקרא הנוקבה, המלכות בשם מילה דאורייתא. למה היא באה דרך מילים, דרך המלכות. והיינו שברבי שמעון בר יוחאי עדנה את הדברים האלה. ב' חידוש שמיים וארץ בבחינת מוחין עילאים שאפילו האדם הראשון לא השיג אותם. ומבחינה זו נקרא נוקבה בשם מילת חוכמתה, בחוכמה שזה גם. וחידושה הולך עתה מבאר לנו הזוהר, ואומר, ומילת חוכמתה, התחדשה, סלקה בידבה עד ישד הצדיק חי על מין. דהיינו בסוף מה שאמרנו, שהצדיקים יושבים ועטרותיהם בראשיהם. מה זה עטרות? כי על ידי המן של הצדיקים השלמים, שזכו כבר בזערה עילת האדם הראשון, החזירו מה שחטא עץ הדעת, כמו רבי שמעון וחבריו, שהיו בדרגה הזאת. אז עולה המלכות שנקראת הנוקבה, להיות עטרה לראש צדיק, שהוא זרע פין. זאת אומרת, מעל זרע פין. הכוונה מלכות האצילות. להיותו עטרה לראש צדיק. מבחינת היסוד שלו שהוא חי על מין. פירושו, מה הכוונה? אור החוכמה נקרא אור החיה. כולם בחוכמה שזה אור החיה, אור החיים. זה אור תענוגים. כמו שאדם נהנה, מרגיש חיים, זה נקרא אור החיה. על שם החיים. והוא שאי אפשר לזרע פין. להמשיך אור החיה רק על ידי המלכות של הנוקבה. שהחוכמה מתגלה דרכה רק. החוכמה מתגלה רק דרך המלכות, היא הכלי. נבחן שאינו חי רק כשהוא בזיוק עם הנוקבה. שזה כתוב חי על מין. חי עולמות. הנקרא עלמא. היא נקראת, המלכות נקרא עולם. עולם חסד ייבנה. המלכות נקרא עולם. זה נקרא חי עולמי. על כן נקרא אז חי על מין.
מה זה מרמז? שיש זיווג המלכות עם זר אנפין והוא מקבל אור החוכמה. אז נבחן שהנוקבה היא עטרה על ראשו, כלומר שהמוחים של החוכמה נקראים עטרה הם מבחינת הנוקבה שלא היה זוכה בהם זולתה. זר אנפין ועבד הוויה לא היה זוכה לאורות האלה הגדולים, חוכמה בלי המלכות שבדרכם. גם זה סוד שלא זז מחבבה עד שקרה אימי, כמו שאומר הזוהר, כי המסובב נבחן לבין הסיבה שלו. ומתוך שהמלכות הנוקבה הייתה סיבה לאור החיה, הרי מבחינה זו נעשה הנוקבה לאמו, כי בכל היא נותנת לו, כמו שהאמא נותנת שבע על הבן. וזה שאומר הזוהר, ותשם את המן ושתה ב70,000 עלמין. כוונה אחת שנזדווגה זר אנפין בסוד העטרה, המלכות יזהר נזקה, ערוס צדיק, היא מעופפת ועולה למעלה, דהיינו לאריך אנפין, ששם החוכמה הגדולה, הגג, אריך אנפין. ושם מתקנות 7 ספירות שלה בסוד 7 ריבוע עלמין, שהם 70,000. למה? כי הספירות אריך אנפין נקראים אלפים, וגם ריבו. ומשם היא עולה יותר עד עתיק יומין. וזה שאומר, וסליקת לגבי עתיק יומין. כי מאריך אנפין, שזה כאלפים, עולה עד עתיק יומין, זה נקרא ריבו, שזה חסדים. אבל מה זה כל המספרים האלה? זה מרמז על השפע, שחוכמה נקרא אלפים. כן. אם אדם מקבל חוכמה, אלפך חוכמה. מה זה אלפים? הוא מקבל, מה? מה זה אלפים? ככה התורה, הקבלה, הי' כו' כ', שזה על זה כל התורה כולה י' כו' כ', 10 ספירות, אז הי' חוכמה. קוצו של י' אלו אפילו אות, זה נקרא ריבו. הי' זה אלפים, אלפי חוכמה. כאילו זה, ככה קוראים לזה או שיש לזה משמעות? זה ככה נקרא. הבינה היא מאות, וזר אנפין 10, והאחרונה מלכות יחידות. כדי שיודעים מה מדברים. אם אתה מדבר ריבו, אתה יודע איזה עולם מדברים. אם אתה אומר אלפים, אתה יודע איפה עולים. זה חוכמה. כן? אז ככה זה בשביל שאדם ידע, זה שפה רוחנית. כן. זה שאומר רגע. ומשם היא עולה עד עתיק יומין, וזה שאומר הזוהר סליקת לגבי עתיק יומין. כי מאריך אנפין, שזה עולם הצילות, עולה עד עתיק, שזה הכתר. והוא חושב עליות של זה אנפין המלכות, וזה אחר זה עד עתיק יומין. וכל זה מגרם מכוח המן של הצדיקים השלמים. זאת אומרת, הצדיק עולה לך עד, יכול עד לך, עד הכתר. כי בחינת הזיווג דעתרה, ערוס צדיק, הוא על ידי עלייה לאבא ואמא, עילאין, ומשם עולה לאריך אנפין בסוד 70,000 עלמין. ומשם לעתיק, שהיא תכלית הגובה שאפשר להשיג בעולמות בכלל. לעתיק. זה התכלית, שיש יחידי סגולה, כמו אחיה שילוני, בן בן יהודה, ורבי שמעון החי פטירתו גם הגיע. כל הצדיקים הגדולים הגיעו לדרגה הזאת. וזה שאומר, אבל מה, בעולם הזה עוד לא נגלה האור הזה. אחרי שנפטרו, היות שהם הגיעו, והיות שלא כולם תקנו את עצמם, ואם חלק תקנו, אז זה לא מספיק, זה כל ישראל. זה כמו שרשרת אחת. כן? כי לא ידח ממנו נדח. זה כל ישראל. שיהיו. אז זה שאומר לך. וכל זה נעשה על ידי המן של הצדיקים השלמים. כי בחינת הזיווג דעתרה, ערוס הצדיק, הוא על ידי עלייה לאבא ואמא עילאין, ומשם לאריך אנפין, ומשם לעתיק, שזה תכלית הגובה. וזה שאומר הזוהר. וכל מינין דעתיק, יומין מילין דחוכמתה, אינון ברזין סתימין עילאין. תראה, בלשון הזוהר, בפנים זה, הפנימיות שלו זה מדובר מה שאמרנו. הכוונה, מפרש, מעלת המוחין, המושפעים לנוקבה של המלכות על ידי שעולה לעתיק יומין. הוא אומר לנו איזה מוחים היא מקבלת. והוא אומר, מה אומר? וכל מיני דעתיק יומין, דהיינו כל הקומות המקובלות מעתיק יומין, הם מילים בחוכמתה ברזין סתימין עילאין. כלומר, שהיא מבחינת גז החוכמה, שהייתה סתומה,
עולם אצילות, חוכמה סתימה. כי מילים דחוכמתה מורה על קומת חוכמה. ורזין דחוכמתה, כן, מה מרומע על גל דחוכמה. והן אינן מתגלות זולת על ידי עלייתה לעתיק יומין ולא למטה ממנו. זאת אומרת, אחרי הצמצום של שבירת הכלים, כל העולמות ירדו. נפלו הספירות. הצדיקים מחזים לחזר כל ספירה טהורות שלה, כל זה טהורות שלה. עד שמגיעים לתכלית הגובה, שזה אור היחידה, זה עתיק יומין, אז זה הגאולה. ולא יחסי שום אור, כי לא ידע ממנו ידע. נמשיך בזוהר. למעלה סמך ג' והיא מילה סתימה חוכמתה יחדשתך כת סלקה התחברת בינון מילין עתיק יומין וסלקה ונחתה בידיו ועלת ותמנסר על מין גניזין דעין לא ראתה אלוהים זולתך נפקה מתמן ושתן ואתן מלאן ושלמין ותעתדו כמי עתיק יומין והיא שעתה ערך עתיק יומין באי מילה וניחה כמי מכולה נטיל האי מילה ועתר לה בדלת 170,000 חיטלין האי מילה כסד וסרקה ונחתה עבדה יגידה חדה. תראה, כל הסודות עושים רקיע. זאת אומרת, דברי חידושי תורה כמו שמיים חדשים עושים רקיע. עכשיו, נקרא את זה בעברית וזה הפנימיות הדברים, מה הכוונה. והאי מילה, ואותו דבר החוכמה, הסתום שנחדש כאן, בעולם הזה כשהוא עולה, הוא מתחבר באלו הדברים של עתיק יומין, שזה הכתר, ועולה ויורד עם מים, ונכנס ב18 עולמות צפונים, אשר עין לא ראתה אלוהים זולתך, ויוצאים משם, ומשוטטים ובאים מלאים ושלמים, ונועדים לפני עתיק יומין. באותה שעה, עתיק יומין מריח באותו הדבר, ורצוי לפניו יותר מכל. אתה שומע? שהבורא מחכה לגאולה, כמו שאומר יותר מה שעגר עושה ברזניק, מחכה שהנבראים יגיעו לעתיק, הגאולה הזאת היא אור היחידה שיהיה גאולה כבר. זה שאומר. אז לוקח את הדבר ומעטר אותו ב370,000 עטרות. ודבר חידוש התורה הוא משוטט ועולה ויורד, ממנו עשה רקיע אחד. ואז הרקיע הזה עם הסודות האלה, מי שמגיע לשם, הוא יכול להביא את הסודות. כל רב שמגיע לאותו רקיע, זאת אומרת, החוכמה הזאת מתגלה לו גם פה. זה נקרא כמו סולם, שאתה עושה. הרקיעים ממטעת, הרקיע האחרון. שכל רקיע, מי שנמצא במקום הזה, הוא מבין מה שהרב מדבר איתו. הוא מדבר איתו ברצון של קבלה, כל מיני דברים, אתה לא תבין, מילה לא תבין, כן? זה רפין עלה עליך פין וזה, הוא מבין בדיוק מה שהוא רוצה להגיד, למה זה הכל פנימיות. זה שאומר. פירוש שווה שם פרץ עכשיו. הרקיע של עשה רקיע. פירוש, כי בעת עליית הנוקבה לעתיק יומין, הכוונה לכתר, היא נכללת שם בזיווג, והיא מעלה אור חוזר, ממשיכת אור ישר בבחינת עתיק. זאת אומרת, הרי כל העבודה שלנו, את האור ישר, לקחת אותו עם אור חוזר. כמה שתענוג יותר גדול, צריך התגברות יותר לדחות אותו. אם יש לך אור תענוג כזה גדול ואתה לא יכול לדחות, נקרא שבירת הכלים. לא יכולת להתגבר. אז פה הוא מרמז לך, שאם הוא עושה לך אור חוזר עד הכתר, עד היחידה, זאת אומרת, העולם מתוקן כבר. למה? שהקדוש ברוך הוא רוצה להיטיב בבנאים, שלא יהיה בושה. וכל שאדם לא יכול חוזר להחזיר אותו, הוא יקבל אור ישר, אז יש לו בושה, וקבל מתת חינם. אבל אחרי שהחזירו כל החוזר, אז זה הגאולה כבר תהיה, זה שאומר. זה שאומר, ואם מעלה אור חוזר, וממשיך את אור ישר, מבחינת עתיק יומין מהכתר, עד ככה. זאת אומרת, תענוג הכי גדול שיש, הוא יכול לדחות. וסלקה פירושו מעלה אור חוזר מטה למעלה. ונחתה פירושה אור ישר מעלה למטה. שאז מקבלת החוכמה ברזין סתימין עילאין הנעל. וזה אמרו, בעדי הוא מורה שנכנס עם האור חוזר, אור ישר בעתיק עצמו, שזה כבר אור הכי גדול. וזה שאומר הזוהר, ועלת ותמנה שר על מין גניזין, דעין לא ראתה אלוהים זולתך. כי הזיווג הזה שנעשה בעתיק שהוא הכתר, הוא גם כן על היסוד העתיק, אשר שם, והוא גם כן
צדיק חי על מין, כמו יסוד דזה על פי בית עלייתו לאבבים העילאים. אבבים העילאים זה חסדים מכוסים, ויש לו חוכמה אבל הוא בוחר חסדים מכוסים, זה כבר אותו דבר הכתר, מבחינת חסדים. יש לו חוכמה אבל הוא כל כך דבוק בבורא, ידבק במידותיו, אז הוא יכול לקבל כל החוכמה לאין סוף. למה? עיקרו משפיע. אז אין לו בושה בשום תענוג שהוא מקבל מהבורא. אלא מה ההפרש הוא? כי היסוד העתיק, עין לא ראתה אלוהים זולתך, כי הזיווג של היסוד נעשה על המסך בסוד הקה, שמעלה אור חוזר שלביש אור ישר, כנודע. והנה למטה באבא ואימה, נבחן המסך, נבחן כנפיים המכסות על האור העליון, ואין שדוחים אותו לאחוריו. למה? זה מורה שיש שם את כוח הדין באבם העילאים. עוד לא הגיע לאורות הגדולים האלה, כן? שזה סוד שכל אור חוזר נקרא אור דין. למה? הוא לא יכול לקבל אור ישר. אבל אם הוא יכול לשחות כל האור חוזר, אז הוא יכול לקבל, זה מראה שהוא יכול לקבל. מה שכן ביסוד העתיק, ששם נאמר, לא יקנף עוד מוריך, והיו לך, זאת אומרת, שם כבר אין יצרה, לא קורא, אין שם שום דינים יותר. זה גמר התיקון. כי אף על פי שהמסך מעלה אור חוזר ממטה למעלה, מכל מקום, אין בו כנפיים להסתיר. למה? זה כבר יכול להיות שם שמיים הכל. ועל כן הוא מכונה חי על מין גניזין, דעין לא ראתה. כלומר, שאין שם עוד בחינת כנפיים המכסות מעין זר. כמו שכתוב לעתיד לבוא, זה אלוקינו, יבינו לו. יכולים כבר לקבל את השבע מהבורא בלי בושה. כי אין שם שום דינים, אלא עין לא ראתה אלוהים זולתך. למה? מה הסוד פה? כי הבחינה ממטה למעלה נקראת גניזין. למה? שאתה בוחר מה שלא מקבל כלום, נקרא גנוז. הוא בוחר בחסדים. הוא אומר שהוא רוצה לדאוג בבורא. הוא לא רוצה לקבל את עצמו. זה נקרא גנוז. אמנם היא בחינת עין לא ראתה. עין זה חוכמה, לא ראתה. וזה אמרו. נפקי מתאמן ושנתם והייתם מלאה ושלמים. נפקי מתאמן היינו מסוד הזיווג על המסך הנקרא חי עולמים. גניזין עין לא ראתה. ושתן מה זה מורה? שמעלה אור חוזר מטה למעלה. והעטיין ממשיך אור ישן שזה בא מעלה למטה. ואז הם מלאים ושלמים. מה הכוונה? מלאים באור ישר זה חוכמה. ורזיסטים אין להם. דרך הסודות החסדים ושלמים מבחינת אור חוזר. שיש שם שום דין. שהוא כולו רחמים גמורים. כמו אור ישר. אם כל אור חוזר זה באור ישר זה כמו אור ישר. אבל כל מה שהוא לא יכול לסחוט כל אור ישר. יש חלק מאור ישר שלא כוח לסחוט, יש דינים. למה דינים? מצאת הבורא לטיב לבים שכל האור ישר תקבל דרך אור חוזר. ולא חלק. למה הטיב לנבראים למשל אור ישר 100 קילו תענוג, צריכים 100 קילו תענוג עם ישראל. כל הנבראים ביחד, כל שיטה שניהם, לסחוט אותו. דרך עליות עדנון. זה סוד האיסורים שסבלו, וכל הסוד של עם ישראל, כל זה נבחן לזה דרך אור חוזר. ואומר הזוהר, ואז התעדדו כמי עתיק יומין, שהם מוכנים להביש את העתיק יומין שזה הכתר. וזה שומר, באיש שעתה, ערך עתיק יומין, באי מילה, וניחה כמה מכולה. זאת אומרת, בשעה הזאת, שהוא דחה אור חוזר עד הכתר, זה נוח לבורא יותר מכל. למה אין יותר מעלה מזו. זה שומר, אורח הוא סוד נייחה דרוחה, כי הזיווג הגדול והנשגב הזה, הוא גורם נחת, רוח מאוד נעלה לעתיק יומין, והוא משום שכל העולמות כולם וכל שבחם נכללים אז במלכות, בנוגבה, שהיא עיקר לטיב לנבראים, המלכות. וזה שומר, וניחה כמה מכולה, כי זה הנייחה דרוחה, מגיע לו מכל העולמות, כולם בבת אחת. לאותה תכלית השלמות והגובה שעליה נבראו העולמות. זה היה כמו שאמרנו לפני שהיה צמצום, היה ממלא כל המציאות. אור וכלי, ככה חזרה על זה כל הצרות שעברו עם ישראל, שיטה ושניהם, שעל ידי אור חוזר, על ידי העבודה התורה מזוות דרך הצדדים, תקנו את האור הזה. ואז תהיה גאולה. וזה שאומר הזוהר. נטיל להם מילה, ועתה לה בתלת 170,000 עטרים. מה הכוונה? כי אז משפיע עליה המוחים ונשגבים, דעתיק יומין שהוא הכתר, שהם חוכמה בלעד לבנת מלכות.
שכל אחד עולה 100,000. למה? כי ספירות עתיק הם 100,000 כל אחד. שזה כתוב 100,000 עלבים. אלא ההפרש הוא כי ב30 העליונים של החוכמה, ששם סוד מ30 הכי נכבד, אלא 3 לא בא. כלומר, שאף על פי שהיא מקבלת ונכבדת גם מגרד החוכמה דעתיק, שהם 30,000 העליונים, כמו שהוא אומר להם, הם כל זה, אלא 30,000 עצמם, לא תוכל לנו כבר לעלות ולהלביש ממש. למה? כי אם הייתה מלבשת גם 30,000 האלו, הייתה הנופה מתבטלת באור. זאת אומרת, הכלי היה מתבטל באור. ושזה הנבראים, לפחד ניסוצים מעלים, ולב הקדוש הוא יתקן בעצמו. לכן אינה מקבלת מעתיק רק 370,000 עטרים, דהיינו 400,000 פחות 30, בטעם האמור, שלא יתבטל הכלי באור. למה אם אור גדול, הכלי לא יכול נותן באור. וזה שאומר, האם מילה תסד וסלקה ונחתה, תעבדה לקייה חדה. תסד פירושו מעופפת למעלה. למה? אור לטיב לנבלעים, הקדוש ברוך הוא ברא אותו. יש מי יש. כן, לקבל את האור זה המלכות. אם היא תהיה כולה אור, אז אין כן. ותסד וסלקה, דהיינו שהיא מעלה אור חוזר ממטה למעלה. ונחתה שעל ידי האור חוזר שהיא מעלה יורדת עם האור ישר מעלה למטה. ונעשה רקיע חדה, שעל ידי הלבשת אור חוזר לאור ישר, נעשה שם רקיע אחד. כי אותו המסך שנתקן במלכות כדי לענות אור חוזר, שהוא הגיע למלכות, למגבר על ידי מעשים טובים, והמן שעלו הצדיקים כדי להשפיע, נחדו על יוצרם, הנה אחר הזיווג שנעשה עליו, הוא נעשה לבחינת רקיע. הנה, מה הרקיע הזה עושה ששאלת? שדרך הרקיע הזה משיגים הצדיקים, אותה קומה, הזיווג שנעשה עליו. מגיעים לאותו קומה. צדיק אחד גדול הגיע לדרגה הזאת, אחר כך צדיקים אחרים עובדים ומגיעים לדרגה הזאת. הוא פותח את השערים כאלה. נכון. והעניין הוא, כשהמדרגה יורדת לצדיקים דרך הרקיע, נמצאת מתלבשת בלבוש שנמצא מהרקיע ההוא, שהוא אור חוזר. המתהפך מהרקיע הוא למטה עם האור ישר, שמרקיע הוא למעלה. וכן היא באה להשגת הצדיקים המלובשים זה בזה. עכשיו בעל שם מפרש בור הדברים. כי אלו הצדיקים שזכו לשלימות ההיא לעלות מן לזיווג הגבוה הזה עד הכתר הכוונה העתיק, הנה כבר הם באים מבחינת קבלה לעצמם כלום. זאת אומרת, כל אנש שהם נהיים בעולם הם לא לעט עצמם. מה שתביא להם תענוגים הכי גדולים, אפילו רוחניים שזה לימוד לשם שמיים. למה? בתענוג גשמי יותר קל מה שתענוג רוחני יתגבר לשם שמיים. למה אם בא לאדם מרשם בתורה מצוות שהוא צדיק גדול, כל הגדול מחברו, מצוות גדול ממנו. אז איך הוא באותו רגע צריך לשם שמיים לעשות? עוד יותר קשה לו. כולם רצים עושים לו כבוד. נכון. קשה. אבל פה מודע הצדיקים שזכו כבר למדרגה הזאת, זאת אומרת, אין להם קבלה לעצמם בכלל. כל מה שהם מקבלים, זה רק לשם שמיים. זה מצאת הבורא. ככה הוא רוצה הבורא שיהיה. שאור וכלי זבוקים יחד. זה שאומר לך. אין בהם מבחינת קבלה לצורכם שום דבר. ומן שיעלו, למה עלו מן? רק כדי להשפיע ולא לקבל. להשפיע נחדו על הבורא. למה לשם לעשות נחדו על עצמנו, נכון? הם הגיעו לדרגה הזאת. אנחנו אומרים את זה ככה. לעשות נחדו על עצמנו, לעשות בורא. לפיכך הם מתקנים עם המעשים טובים והעמל מבחינת המסך למלכות, שזה עיקר הכלי, המלכות, ומכשירים אותה לזיווג הגדול הזה, שההכשר עצמו הוא סוד אור חוזר העולה מהמסך שלו כבר למעלה. כי כל העולה ממטה למעלה זה סוד השפעה, שיחת הקבלה לעצמו. למה? כמה אור יותר גדול הוא דחה, זאת אומרת שהוא יכול לשחוט, זה לא לעצמו, אם הוא מקבל שם שמיים. אבל אם הוא לא דחה, קיבל את התענוג, זאת אומרת קיבל את זה לעצמו. הוא יורד גם מהמדרגה שלו באותו רגע?
אז הוא לא יכול, הוא לא מקבל שפע רוחני. לאותו רגע, לאותו... זה זאת אומרת, זה נקרא כביכול כמו חטא. בשבילו. כן, למה? היה צריך או לא לקבל בכלל, או לקבל לשם שמיים. כן. אבל הוא רצה לקבל, זאת אומרת שהוא רוצה ליהנות. תענוג גדול. יעני פעם אחת אתה יכול כל הזמן להיות באיזה מדרגה של שם שמיים, פעם אחת עשית איזה תענוג לעצמך. עליות וירידות, כן? תראה, יש עליות וירידות, אדם לא נהיה צדיק. ביום אחד זה ברור. אבל גם כשהוא מגיע למדרגה שלו, תמיד יכול להיות לו עוד מדרגה שהוא יכול להגיע אליה. כן. אז אין פה איזה גבול, אתה מבין? אבל הגדול מחבר שהוא גדול ממנו. באמת בעל הסולם אומר, כמו שיש מ"ט שערי קדושה, יש מ"ט שערי טומאה. עכשיו אם האדם מגיע מ"ט שערי קדושה, יותר לא יכול להגיע לשער הנור 50. יש כנגדו יצר רע. יש מה? יצר רע, מ"ט שערי טומאה. כן, כנגדו. כן, כמו שהיה כהן גדול 80 שנה ואחר כך זה. נכון. אז כשהאדם מגיע לדרגה כזאת, מה צריך לעשות? כדי שלא ייפול? מה, לפרוש לגמרי, אני יודע מה. מה הוא צריך לעשות? תפילה. תפילה. תפילה, אם הוא עושה תפילה לבורא, שיוציא את היצרה ממנו לגמרי, ואז תפילתו תתקבל, כמו שהיה עם איך קוראים לו? ששם מסמרים בעיניים? איך קוראים לו? הוא היה גלגול של פלטי בלייש, שהיה... עם המסמרים? לא פלטי בלייש, איך קוראים לו? עם מיכל, שלקחת מיכל, קוראים לו. מיכל? שהוא לא בא עליה, אבל נהנה מהראייה רק. חרש, מתיה בן חרש. אוקיי. מתיה בן חרש. אז הוא, הפרזי עצמו בשביל שלא יחטא. אז הבטיחו לו, לאן לא יוצא לה. זה התפילה שהוא עשה, זה תפילה. תפילה. אמר לו, יישאר ככה, לא רוצה לה. הוא אומר, אני מפתיע לך שלא יצא לה. זאת אומרת, כשאדם מגיע עם שערי קדושה, התפילה תעזור לו. אם הוא מתפלל, אז ליבי חלל בקרבי. כן, אבל תפילה שאדם עוד אין לו כלום, יש תפילה שאדם במדרגה גדולה. אבל שכולנו במצב כזה, בתפילה של מ"ט שערי קדושה. טוב. כי כל העולם ממטה למעלה הוא סוד השפעה. בתחיית הקבלה לעצמו. זאת אומרת שהוא כבר, מה שמקבל, שם שמיים, לא לעצמו. ואז נעשה זיווג דקה עם אור העליון, והאור העליון מתלבש בלבוש של אור חוזר העולה. והנה האור היורד ממעלה למטה, הוא מלביש באור חוזר, מתלבש בו, העליון בא לקבלת התחתון. דהיינו לאותו צדיק, הוא כן מקבל, אבל מקבל כמו השפעה, כאילו משפיע, הוא תחת כל האור. כן. הוא יכול להתגבר, הוא יכול לוותר. שאלה המן, כי כל הבא ממעלה למטה פירושו שבא לקבלה. כמו שאדם, למשל יתגבר על תאוות משהו, אחר כך הוא אוכל. כן. הוא גם נהנה, אבל זאת אומרת שם שמיים. עשה ברכה, עשה פה, עשה מה שצריך. וכיוון שהאור העליון עובר לתחתון דרך הרקיע, נמצא נוטל עמו בעינת הלבוש דאור חוזר מהרקיע. והתחתון מקבל האור העליון תוך לבושו זה. והפירוש הוא כי גם אחר שבאה הקומה להשגת התחתון, שהוא הגיע לקומה הזאת הגדולה, אינו נהנה במשהו מן האור העליון היורד אליו, אלא לפי מידת השפעה נחדו על יוצרו. דהיינו, במידת הלבוש שלו חוזר המלביש האור העליון. זהו, כל אחד לאור חוזר שלו. יש אדם, אור חוזר שלו גדול, מגיע לעולמות יותר גבוהים, יש יותר קטן. זה שעליה מהמדרגות, כמו סולם. וזה נבחן, מקבל עמד להשפיע, שזה עיקר מתת הבריאה, לקבל תענוגים עמד להשפיע. ולא מקבל משהו אם לא תמצא בו השפעה ליוצרו. זאת אומרת, אם יהיה משהו לענת עצמו, הוא לא יקבל, רק לשם שמיים. למשל, יש דבר שהוא יכול להתגבר ושהוא לא יכול להתגבר. מה שיכול להתגבר, הוא אומר, זה אני מקבל, וזה, הוא יודע שאם יקבל את זה, זה לא יהיה לשם שמיים. אז הוא לא מקבל את זה. זה אף על פי שהוא לא יכול להתגבר עוד, אבל במשך הדבר יכול להתגבר גם על זה. כמו אדם שחוזר בתשובה, ואתה מתגבר על דברים יותר קטנים, גדולים, לא יכול להתגבר גדולים. אחר כך יותר גדולים מתגבר, יותר גדולים מתגבר, אותו הדבר, זה הכל נקרא כמה אור ישר ואור חוזר, על הנוער. ועל כן הקבלה המלובשת תוך ההשפעה, זה שאומר, זה נקרא השפעה, וזה שמדייק הזוהר.
ההיא מילה, תסת וסלקת ונחתת, עולה ויורדת, חוזר ועוד ישר. בהתעבדת רקיע אחת, העד נעשה רקיע אחת. כל דרך שבא דרך כל חוזר, זאת אומרת שיש לו לשם שמיים, נעשה רקיע. כלומר שאינו מקובל לתחתונים רק דרך הרקיע. זה הלבוש, זה נקרא לבוש. דרך כל חוזר, שזה דרך חסדים. וממשיך הזוהר למעלה, סמך ד' וכן כל מילה ומילת חוכמתה. התעבדין, רקיעין קיימין, וקיומה שלים כמה עתיק יומין. והוא קרא לו שמיים חדשים. שמיים חודשים סתימין דרזית חוכמתה אילה. וכל עינון שאר מילים דאורייתא דמתחדשין קיימין כמה, קודשה ברוך הוא וסלידין ועבדין ארצות החיים. ונחתין ותעתין לגבי ארץ חד, והתחדש והתעביד כל ארץ חדשה. מהי מילת חדש דאורייתא? מה אומר לך? איך נעשים ויכול שמיים חדשים וארץ חדשה? אין חדשה, מה זה חדשה? כוונה, אורות שמיים לא הם מגולים. תקרא את זה. וכן כל דבר ודבר של חוכמה נעשים רקיעים עומדים בקיום שלם לפני עתיק יומין, והוא קורא אותם שמיים חדשים. כלומר, שמיים מחודשים שהם סתומים של סודות החוכמה העליונה. וכל שאר דברי תורה מתחדשים, שאינם מבחינת חוכמה העליונה, עומדים לפני הקדוש ברוך הוא, ועולים ונעשים ארצות החיים. ויורדים ומתעטרים אל ארץ אחת, נתחדש ונעשה כל ארץ חדשה. מכוח דבר שמתחדש בתורה. זה לשון הזוהר, בעברית עכשיו נזיר פנימיות הדברים בפה הסולם. פירוש, אומר בעל הסולם. כי כן הולכים הצדיקים ומעלים מן תמיד, ממשיכים המדרגות הנשגבות ההם מעתיק יומין, מהכתר, על ידי אותם הרקיעים שנעשו על ידי הזיווג העליון, ומאלו הרקיעים נעשו סוד השמיים החדשים, שהם מתחדשים במדד עתיק יומין, שזה הכתר. ועל כן נקראות אלו ההשגות הגבוהות בשם סתימין דרזין חוכמתה עילה. זה נקרא שמיים חדשים. הסודות האלה הגדולים שאף פעם לא יקרו מעולם. דהיינו, על שבאות מלובשות בלבוש הנמשך מהרקיעים. וזה שאומר הזוהר. שאר מילים דאורייתא לגבי ארץ חד, התחדש והתעביד כל ארץ חדשה. כי בכל קומה יש 10 ספירות, חוכמה בעצם מלכות. ועד כאן היה מדובר רק מבחינת רזין חוכמתה לבדה, ולא מבינה זה במלכות שבכל קומה. והתעבידו ארצות החיים שנעשים כולם מבחינת בינה, הנקראת ארץ החיים, כוונה דרך החסדים של הבינה. ונחתין לגבי ארץ חד, לנו למלכות שנקראת ארץ. התחדש עביד כולה ארץ חדשה, כי המלכות מתעטרת הכוונה באורות במוחין, וקיבלה כל המדרגות וארצות החיים שהיא מבינה. ועל ידי זה עלתה המלכות להיות בינה. כוונה, מה המלכות הייתה מקבלת? בבינה היא משפעת, אז הרצון לקבל היה משפיע, נהיה בינה. ונקרא עלתה ארץ חדשה. מה הכוונה? המלכות שאדם נולד, הוא רוצה לקבל, נכון? רק לקבל. תן לו, אם לא תן לו הוא בוכה, רק תן לו. זה נקרא מלכות. אבל אחרי שהוא הופך את הרצון לקבל שיהיה משפיע, זה נקרא ארץ חדשה. למה? הוא הפך את הרצון לקבל שיהיה כמו הבינה משפיע. שזה תיקון האדם. אז זה נקרא ארץ חדשה. ארץ זה מלכות, האדם נולד מקבל, פתאום יהיה משפיע. איך זה? על דעת תורה מצוות. זה נקרא ארץ חדשה. כי מה שהייתה מקודם לכן, מבחינת מלכות, רק לקבל, איך אדם נולד? רק לקבל. אם לא, הוא בוכה, תן לו, הוא בוכה, נכון? רק תן לו. עד גיל 13 הוא רוצה לבנות את העולם הגשמי. אחר כך בתורה הוא רוצה לבנות את העולם הרוחני. שיהיה לו עולם הבא, שיהיה לו. הוא רוצה לקבל עוד. זה לא טוב, הוא צריך להפוך אותו להשפיע. אז זה נקרא, שהוא משפיע הכל לארץ חדשה. כי עתה, זה שאומר, היא עתה נהיה בינה, המלכות, שהייתה הרצון לקבל נהיה בינה משפיע. וזה סוד עתיד הבן, בכתוב, אף שג מה בא, נכון? מה זה מלכות? ושג זה בינה. עתיד הבן להיות שג. זאת אומרת, עתיד הרצון לקבל, שיהיה בינה משפיע. שזה הבורא רוצה ככה, שיהיה. והמה, שזה זרע פין, שזה ו' דאביה, יהיה עם, חוכמה. למה? זרע פין, המקום שלו בעריך הפין, שזה חוכמה. יחזור למקום שלו, שיש אצילות. למה המקום שלו נהיה בייה עכשיו, בעולם הזה. כי בחינת שמיים הם זרע פין. ועתה, במדרגת עתיק יומין, הכוונה עתיק הכתר, הם נקראים רזין תחוכמתה עילה, סודות חוכמות העליונות. סוד זה עוד הכוונה חסדים.
הרי שהמה שהוא זר אנפין, זה ו' דהוויה, נעשה מבחינת אב חוכמה י', זאת אומרת המקום שלו באריך אנפין היא חזרה, שהיא חוכמה. ובחינת ארץ שהיא הנוגבה, שהיא המלכות, שזה אנפין, נעשה שק בינה. ונמצא שסוד שמיים חדשים וארץ חדשה, הם אומרים לנו מהו בן שנתבדלו ונעשו עם שק. זהו, כשאדם נולד נקרא בן, רצון לקבל. אבל היה במילוי הין, רומז בן, מלכות רצון לקבל. כשזקן עצמו נהיה שק בינה, נהיה משפיע, הוא לא רוצה לקבל שום דבר לשם שמיים. מי גרם לזה? התורה ומזמור, על ידי עליית מן, תתלעלה, עד שמגיע הסודות הנסתרים, שזה מביא לו את החוכמה. אז זה שאומר, זה העבודה שלנו בעולם, להפוך את הרצון לקבל, שזה נקרא בן, להשפיע, שזה נקרא שק בינה. זה נקרא י' כו' כ', עם שק מה בן, עם חוכמה, שק בינה, זה נמפי ו' דהוויה, בן מלכות, אחרון הדהוויה. הכל אותו דבר, לפי השמות, זה במילואים. אוקיי. המילוי אומר את החיסרון. למה? י' כו' כ' פשט זה שלמות. פשט. אבל שיש מילוי, ומילוי זה מילוי, מילוי זה מילוי, אז זה שמות חדשים. זה מראה על חיסרון, זה צריך לתקן. עד שנגיע י' כו' כ' שלמים. זה נקרא, ביום יהיה שם אחד ושמו אחד. י' כ' י' כ'. נמשיך בזוהר. סמכי. ועדה כתיב, כי כאשר השמיים החדשים והארץ החדשה, אשר אני עושה. מה זה אני עושה? לא כתוב אשר עשה. עושה כביכול, עומדים לפניי. עשיתי לא כתיב, אלא עושה. דעביד תדיר מעינון חידושין ורזין דאורייתא. ועדה כתיב ואשים דברי בפיך, ובדל יציג כסיתיך, לנטוע השמיים, ליסוד הארץ, השמיים לא כתיב אלא שמיים. מה אומר? ועל כן כתוב, כי כאשר השמיים החדשים והארץ החדשה, אשר אני עושה עומדים לפניי. עשיתי לא כתוב, אלא כתוב הוא עשה את הכל בלת העולם. מה כזה עושה? עושה עוד פעם. אלא מרמז, מה זה מרמז? אלא זה לשון הווה. משום שעושה תמיד. כאילו התחדשות כל יום. כל יום. שמיים וארץ חדשים, מאלו חידושים והסודות של התורה. ועל זה כתוב, ועשינו דברי בפיך, ובצל ידי כיסיתך לנטוע שמיים, ליסוד הארץ, כל יום. הוא נותן לנו עבודה שיעשו. השמיים לא כתוב אלא שמיים, בלי הידיעה. למה? מפני שאינו סובב על השמיים ממש, אלא על שמיים חדשים, שנעשים מדברי התורה, מסודות התורה. על ערכיים האלה, זהו. ואומר בעל הסולם, פירוש, עשיתי לא כתוב אלא עושה. ומורה בזה, שלא לטעות בפירוש הכתוב, שזה שמיים חדשים וארץ חדשה, שהוא כמו עניין של תיקון דבר הנעשה ונתחדש פעם אחת, ודי. אינו כן, אלא הם עניין עבודה תמיד, כי הצדיקים שכבר נשלמו בזהרה עילאה, מה הכוונה? שתקנו חסר דעת, כל מה שנסתלק מהאדם הראשון, עכשיו הם צריכים לבוא לאורות האלה שאף פעם לא מגולים. הם הולכים ועושים תדיר שמיים וארץ חדשים, שזה סוד צדיקים הולכים מחיל אל חיל. הוא מביא ראיה על זה, כי כתוב השמיים החדשים, הארץ החדשה אשר אני עושה, ולא כדי שאני עשיתי. הרי שאלו שמיים וארץ הולכים ומתחדשים תדיר מחידושי אורייתא של הצדיקים הגמורים. וכן מביא ראיה מה כתוב לנטוע שמיים, שאם היה זה פעם אחת, היה צריך לכתוב לנטוע השמיים, בידיעה. כיוון שכתוב שמיים, משמע שזה תדיר. כל הזמן יש עליות וירידות. לנטוע שמיים, לעשות עבודה. איזה עקרון. עכשיו סמך ב'. אמר בן עזר, מהו בצל ידי כיסיתיך? כל פסוק בתורה, פנימיות הדברים. אמר בן עזר, מהו בצל ידי כיסיתיך? אמר לי, בשעתה דתמסר אורייתא למשה, עתו כמה ריבו מלכי עילאים, להוגדה לי בשלובה דפומאון, עד דחפה עלי קודשה בריחו. ואשתה דהי מילה סלקה ותחתרה וקיימה כמי קודשה בריחו, יהיו חפה עלי מילה, וכסה עלו ברנש, דלה יש למודע לגבי. אלא קודשה בריחו
ולא יקנו לגבי. עד יתעביד בהי מילה שמיים חדשה, עד יתיב ובאיזה גזיתך נתוש נזרד. מה אומר לך פה? היום, תראה איזה חידוש יפה. אמר בן עזר, מהו בצל ידי כיסיתך? בשביל מה צריך לחסות? אמר לו, בשעה שנמסרה התורה למשה, באו הרבה רבבות מלאכים, עליונים לשרוף אותו בשלבת פיהם, עד שחיפה עליו הקדוש ברוך הוא, שמר עליו. ועתה שדבר החידוש שבתורה עולה ומתעטר ועומד לפני הקדוש ברוך הוא מחפה על הדבר ההוא. הקדוש ברוך הוא שומר עליו, הוא מכסה על האדם ההוא, שלא יוודע להם אלא לקדוש ברוך הוא בלבד, שלא יקנו בו ולא יקנו אותו, עד שנעשה מדבר הוא שמיים חדשים וארץ חדשה. זה כתוב, ובצל ידי כיסיתך לנטוע שמיים יסוד הארץ. כאילו שלא יפגע בשום דבר בחידוש הזה. כן, ומה אומר לך? לנטוע שמיים ויסוד הארץ, כביכול אנחנו נוטעים שמיים בארץ? לא. אלא זה החידושי התורה האלה, הם עושים רקיעים, כמו שאמרנו. מכאן שכל דבר המכוסה מן העין עולה תועלת עליונה. אין הברכה שעולה הדבר הסמוי מן העין. וזה שאומר, ובצל ידי כיסיתך. ולמה נתחסה מן העין? בשביל התועלת העליונה, זה שכתוב לנטוע שמיים ליסוד הארץ, כמו שלמדנו, גם כדי שיצמח מזה שמיים מארץ חדשים, הסודות האלה הגדולים שהתגלו כולם, שיבוא הגאולה. מה זה ובזה ידי כיסיתך, אומר בעל הסולם? הכוונה היא על הלבוש הנמשך מהרקיע ומלבוש מכסה על קומת המוחין האלה, שהמלאכים לא יגענו בהם, באורות הגדולים. המלאכים הם מעט חסדים, ואנו חוכמה זה מעל חסדים. אז שהם לא... כביכול, כמו הם משרתים אותנו. כן, אז שלא יתערבו בזה? מה? מה? שלא יקנו בזה. זה שומע. הוא מכסה על קומת המוחין, אשר הלבוש הזה הוא כמו צל, המכסה על המוחין ומעלימם מעין זר. ואינם ידועים אלא לקדוש ברוך הוא בלבד. למה זה ככה? מביא לטעם, שהוא כדי להעלים את המדרגות הגדולות האלו ממלאכי השרת. למה? כדי שלא יקנו בו בעניין הקינה הזו של המלאכים, ובהיותם זכי החומר. אנחנו בטיפה סלוחה, הם מלאכים זכי חומר, קדושים. אז למה לא אנחנו מקבלים כאלה דברים גדולים והם לא? אז יקנו, אז הוא לא רוצה. שבראת המחדים. נמצא כשמסתכלים בצדיק, מגלים בו כי הם פחיתות בקנאתם עליו, על המדרגה הגבוהה שזכה. ואחר כך נחזים המקטרגים באותה פחיתות שגילו בו המלאכים. לפיכך, כשמתלבשת המדרגה בהי לבוש של הרקיע, שהלבוש הזה מודד לו את המדרגה, שלא יקבל יותר ממנו מה שצריך, לפי שהוא תועלת העליון יתברך, הרי הוא נשמר מקנאת המלאכים. הוא שומר אותו. כן? כי אז יכול הצדיק להיות נשמר מלפגום גם במדרגה בשווה ממש עם המלאכים. נהיה זך כמו מלאכים. וזה שאומר הזוהר, דכל מילה דסתים מעינה סלקה לתועלתה אלאה. מה זה רומז? שהעין רואה והלב חומד, ואינו יכול להישמר שתהיה מחשבתו נקייה רק לעשות נעל יוצאו. אדם שמגיע למדרגה הכי גדולה, ואם המלאכים ידעו ככה, אז יכול להיות לו קצת הנאה, אני יותר גדול מכם. אז שלא ייפול בדבר הזה, אתה מבין, תראה, איזה שמירה. אלא שהוא מקבל גם נוטל את עצמו. אמנם, סתים מעינה, זה נסתם מעין, דהיינו, שלמולבש בלבוש הרקיע שזה מכסה עליו, אז בטוח הוא שלא יקבל יותר מה שנודע את העליון יתברך, שיהיה רק לשם שמיים. ומה שלא לשם שמיים, לא יודע. וזה אמרו, ומה יתחפה ויתכסה מעינה בגין תועלתה? למה נתכסה? לתועלת האדם. למה? שלא עצמו הוא יכול ליפול בעליהם, כן? כמו יכולים לרבה מנבד. אז הוא אומר לו, אני, אתה ובן ישי, ניתן בגן העדן. אמר לו, מי בראש? אמר לו, אני, אתה. אמר לו, אני, מה זה אני, אתה? אתה הראשון היית. הוא רוצה עוד פעם לדעת שהגזור יגידו בפירוש, אתה בראש. אז אמר בן ישי בראש. מפה אתה רואה שאדם בגדולה גדולה, יכול ליפול. זה לומדים, מכל דבר לומדים בתורה. הכל תורה זה אותו דבר. נמשיך בזוהר, סמך זין. לאמור לציון עמי אתה, ולאמור לעינו תרעין מילין דמסוינין אילן
עלילן עמי אתה. אל תקרא עמי אתה, אלא עמי אתה. למבש שותפה עמי, מה אנא במילולה דידי עבדית שמיים וארץ, כמו דת אמר, בדבר השם שמיים יעשו, עוף אחי עד זכאים, ומה הכוונה. כמו שהקדוש ברוך הוא בדיבור ברא העולמות, גם הצדיקים בדיבור ממשיכים תיקון העולם. נקרא את זה בזמן. לאמור לציון עמי אתה. ולאמור היינו, לאמור לאלו השערים והדברים המצוינים, אלו על אלו, דהיינו חידושי התורה, עמי אתה. אל תקרא עמי אתה עם עין פתוחה, אלא עמי אתה עם עין חנוכה, כוונה חיריק. שפירושו להיות שותף עמי. מה אני עשיתי שמיים וארץ בדבריי? כמו שנאמר, בדבר השם שמיים נעשו, אף אתה כך, דברי החוכמה שלך, עשית שמיים חדשים וארץ חדשה, אשר הם העמלים בתורה. ועל הסולם אומר, פירוש. מה, זה לא חייב אבל חידוש, מספיק שהוא עומד בתורה. כן, אבל אם הוא זוכה... לחדש מזה... זאת אומרת, להביא דברים, החוכמה הגדולה, חידושי תורה, שלא, כמו למשל הקבלה. כן. מה שבעל הסולם פירש, כן. לפניו אף אחד לא פירש את זה. בדיוק ככה, זה אותו הקבלה. כן. רק זה המוסתר כל הזמן, הוא פירש בדיוק. זה נקרא רזין עילין סתימין, זה כבר אורות הכי גדולים. עכשיו שאדם עוסק בתורה הזאת, זה תורת אצילות. כן. זה רזין חוכמתה. התורה של הגמרא, משנה, הלכות, כל זה, זה תורת ביע. טוב ורע, רע וטוב. כן, אסור מותר. יש עבודה, כן. יש לך עבודה. אבל אם זה מתקן את חץ הדעת להביא את הזרע העילאה. כן. אחרי שיתקן צריך להביא את האורות הגדולים, שיביא את הגאולה. בלי האורות האלה הגאולה לא תהיה. למה? המשיח רומז לאור היחידה. כשהוא מתגלה אור היחידה זה הגאולה. זה הכתר. אז צריך תמיד לשלב את הלימוד גם מזה וגם מזה. כן, צריך ללמוד את הפנימיות ולהתפלל שהשם ייתן לו פתיחת עיניים. למה אין דבר מפני הרצון? הבעל תן לסיים אותו. שאלה קדישה. אני, לפני שלמדתי את הקבלה, אצל הבן בראש הבעל סולם, מילה אחת לא ידעתי. שום דבר, כמו שאתה הולכת לשפה סינית. שום דבר אתה לא יודע. ישבתי איזה שנה, שנתיים, שום דבר לא אומר. מה, למדת כאילו גמרא, משנה וזה לא... למדתי הלכות, למדתי הכל, כן. הייתי יודע הכל, אבל כשבאתי יום אחד למישהו לקח אותי לרב אשלג, הבן בראש הבעל סולם, כן. אמר לי, בוא אתה רוצה לשמוע שיעור קבלה משהו? כן. אמרתי, בוא, מה יכול להיות? שמעתי, מילה אחת לא הבנתי, הם מדברים ביניהם, כן. אז היה לי צער גדול, איך אני לא מבין. בא לי באותו זמן, אמרתי, אני בא כל יום שמה ללמוד, להבין את הדבר. כל יום באתי, ידעתי, ב2 בלילה הייתי קם, להבין את הדבר. לא הבנתי. שנה, היה לי צער גדול, לא הבנתי. עד שלילה אחד אני חולם, בעל הסולם בא אליי בחלום. הקדוש ברוך הוא שלח אותו. בעל הסולם בעצמו. אוקיי. הוא שוכב במיטה, אני בא אליו, אמרתי לו, אני רוצה ללמוד בספרים שלך, אבל אני לא מבין אף מילה. אז הוא אומר לי, בוא אליי. התקרבתי אליו, הוא שכב במיטה, תפס את הידיים שלו בראש שלי, נתן לי משיקה במצח, אבל אל תדאג, תלמד, יהיה בסדר. זה היה לך בחלום. כן. ומאז נפתח לי, סיפרתי למחרת, כן. לבן הבכור שלו, הוא שמח מאוד, הוא אומר לי, עכשיו אתה תבין את הלימוד. למה? זה צריך אדם מעצמו להתחזק של להבין. כן. צריך לפי הצער שלו, לפי צערי הגר"א. כן. וגם היה לי עוד חלום עם רבי נחמן מברסלב. אני לא חסיד ברסלב. כן. יום אחד זה היה בדיוק בתענית אסתר, כן. לפני כמה שנים. אני חולם, אני נכנס בית הכנסת גדול, יושב שם עם ספודיק גדול. מה זה ספודי? כובע כזה כן. אוקיי. של הצדיקים. אומר, הנה רבנו נחמן מברסלב יושב שם. אני רץ אליו, אני מתכוון שיברך אותי. אני קוראים לי שמואל מזרחי. הוא אומר לי ככה, אני יודע איך קוראים לך. תשמע. כל זה בחלום? בחלום. אתה קוראים לך שמואל מזרחי. ככה אמר לי. יאו. והיה לו סגן אדום כזה, אדום בוהק. כן? אוקיי. ככה, אני חשבתי שזה חלום סתם, אני לא הכרתי אותו אף פעם. אני לא חסיד ברסלב. אז התעוררתי אגב מהחלום, אני צחקתי, אמרתי, איזה זקן אדום, וצחקתי על הזקן. כן. אבל חכי התברר לי שהוא ככה נראה בחלומות לאנשים. אז
אז ושתיהם אמרו לי עוד מילה אחת, אני לא רוצה להגיד אותה. אוקיי. שתיהם, גם בעל הסולם וגם הוא. אמרו לי עוד שתי אותו מילים. מילה? שתי מילים אמרו לי משהו. רגע, לא. אמרו לי מה אני, מה המדרגה שלי. אוקיי, ואז כאילו, וזה אותו דבר היה? כן. גם בזה וגם כן. בזה? אז תראה, מילה אחת לא האמנתי, אבל לפעמים צערה עם אדם, הקדוש ברוך הוא עוזר לו. כן? בשביל צדיק. איזה יופי. עכשיו נמשיך. בדבר השמיים, כאילו הוא אמר, בדברי החוכמה שלך עשית שמיים וארץ חדשים, אשריהם עמלים בתורה. כן. פירוש, אומר בעל סולם, מבחינת הקבלה נקראת תרעין, כמו שערים. למה? כמו שתוך שער אתה מקבל דברים, ככה שערים. שפתוחים לקבל. מבחינת השפעה על ידי המן נקראת מילים. למה? אתה מדבר דברי תורה, זה כמו אתה על יד מן. וקבלה זה תרעין, שערים נפתחים. ואומר שהם מסוינים אלין עלינו. כלומר, שהם מתלבשים בתוך זה, כמו אור ישר ואור חוזר. לא הדבר. ועל זה מסוים. עכשיו, סמך חד. והיא תמה, דמילה דכל ברנש, דלה ידע עבידה, תחת זה. האום דלה אורחי ברזין דאורייתא. וחידש מילין דלה ידע על בוריון, כתקה יהוד. האי מילה סלקה, ונפק לגבי מילה השתפוכות לשון שקר. מגון וגבד יתומר הבא, ודלק 5 מהפרסה לקבלה עלי מילה, ונתן לה, ועזר מילה לגון וגבד, מה הכוונה? מי שלא יודע דברי חוכמה, לא קיבל מרב מוסבר. בא מהראש שלו, אומר דברים, אנשים שמהם הולכים אחריו, אז הוא מחטיא את כולם. אז עכשיו מה קורה איתו? עכשיו, עזור את מילה. נקרא זה קודם בעברית, ואם תאמר שדבר חידוש של כל אדם, ואפילו מי שלא יודע מה שהוא אומר, עושה שמיים בכוונה חדשים וזה, בוא ראה. אותו שאין דרכו בסודות התורה. זאת אומרת, עוד לא הגיע. תרגול לימוד סודות התורה. זאת אומרת, קודם צריך לדעת דועה מארץ חסיד. קודם לעסוק בהלכות הדעת, מה לעשות במזה. עשית את זה, אז אתה תעסק בקבלה. וחידש דברים שלא יודע אותם לאמיתם. קבלה לא מתייבשים בליבי. אפילו התנאים, דבר שלא ידעו בדיוק, יתיישב בליבי, לא אומרים אותם. אותו דבר החידוש עולה ויוצא אל אותו הדבר. זה נקרא השתפוכות לשון שקר. מתוך נקבע תהום הגדול. כמו שיש תהום שזה מלכות, זה לעומת זה עשה אלוקים, גם יש תומה. והוא מדלק 500 פרסאות לקבל את הדבר ההוא, ולוקח אותו והולך עם הדבר אל הנקבה שלו. כמובן, וכמו בסדרה חלאי זכר, יש נקבה, זה חלה. ועושה ברקיע נקרא תוהו. מקום שרקיע קדושה, שהצדיקים עלו ויכולים להתקדם רקיע קדושה, הוא עושה רקיע, זה טובה שקר נגדו. אז הוא עושה דברים לא נכונים, והוא מדבר אותה. הוא חושב שזה נכון. מי משקר אותו? זה היה סמך מהם, למה שהוא לא קיבל מרב, ואמרו שלא מדבר. ביאור הדברים, בעל הסולם מרש. כבר ידעת שסוד המן שמעלים הצדיקים כדי לעשות נחתו על יוצנם, כוונה, זה תועלתה אלאה, שיהיה תועלת. גם הם נקראים בשם מילים דאורייתא שהתחדשו. למה? כי הם מתחדשות על ידי הזיווג העליון, וזה אפילו מלכות מקבלים מוחים חדשים על ידיהם. עושה י' כו' כ' זיווג. עד שזוכים על ידי זה ליסוד למתוח שמיים, ליסוד ארץ. הכוונה, שמיים רקיעים מהחוכמה הגדולה שהם קיבלו. ונעשים שותפים עם הקדוש ברוך הוא. למה? כי מתחדשים שמיים וארץ על ידי המילים שלהם. כמו בדבר השמיים שלהם עשו. ואומר, אבל ההוא דלאו אורחי ברזין דוחה. הכוונה, מי שאינו בקיא דרכי השם בזרעי התורה, ידע ולשמור את עצמו מלפגום. זאת אומרת, הוא קורא בספר קבלה, הוא חושב שהוא מבין, לא מקבל מרב, והוא מסביר מה שהוא מבין מהספר, זו טעות גדולה, יותר טוב שלא ידבר. אנשים הולכים אחריו, ויש שטויות. תקבל מרב, זה כל פה לבושים שתוך הלבוש בגלל פנימות הדברים, צריך לקבל מרב, מוסמך. זה שאומר לך. כלומר שלא בקיא בדרכי השם לדע ולשמור את עצמו, לפגום בדרגות העליונות, פוגם בדרגות העליונות, והוא אומר בעצמו שקבלתו זה לתועלת, כי הוא אומר בעצמו, אני עושה לשם שמיים וזה שקר. והוא אומנם מטעה את עצמו, גם את האנשים, כי לא ידע כי בנפשו
לידע בבירור שאינו מכוון חס ושלום לצורכי עצמו, הנה עונשו גדול מאוד. למה? כי הוא נותן כוח לקליפות, לקטלה בנפשה, להרוג בני אדם. למה? הם עושים לטומאה כוח, והאדם שהולך עליהם, כביכול משקרים אותו והוא נהרג בשטויות האלה. כמו שמבאר עוזר והולך. ואומר חידש מילים דלה ידע על בוריון, כתקה יהוד, שמעלה מן לזיווג העליון, ואינו יודע על בוריו, וכל הצורך שהוא באמת כן. הנה אז נמצא איש תפוחו לשון שקר. דילג ועושק להם מילה. זאת אומרת, היצר הרע לוקח את המילה, לוקח עושה מזה, בשבילו, הוא החטיף לו. עושה מזה את הטומאה, הוא הופך את זה בכלל, לא? עושה את זה רקיע של טומאה, נגד הקדושה. מזה שהוא אומר, איש תפוחות לשון שקר, מגו נוגבה דאותומה רבה. כמה? כי גם בקליפות יש זכר ונוגבה. זכר הוא לא כל כך קשה כמו הנוגבה שלנו. אשר הזכר נקרא שווא, והנוגבה שקר. יש לך שווא, הוא נקרא שווא, היא נקראת שקר. וביור הדברים, מה הכוונה? מה זאת אומרת? כי הזכר דקליפה אינו כל כך רע כמו הנוגבה שלו. וכשהוא לעצמו אינו מכשיר בני אדם לשקר בשמה קדושה. אדרבה להפך, כי מדבר טוב כפי מראית העין. אלא שהוא רע עין. בסוד הכתוב, אל תלחם אצלכם העין, לאכול ושתו יאמר לך, ליבו בעל אימה, וכל הניקת בידו הוא נושא שם השם לשווא, ניקה שווא. כי נפרד מהשם יתברך, ולא יכול לקבל שפע. וזה סוד שאמרו חז"ל, כל המתגאה, אומר הקדוש ברוך הוא, אין אני והוא יכולים לדון במדור אחד. הוא חושב שהוא יודע והוא מתגאה בזה, בדברים האלה. שבהיותו כוונתו לקבלת צרכיו עצמו, להתרברב, להתגאות כדומה, הנה הוא נלכד ברשותו של הרע עין. כן? ונמצאת העלאת המן שהוא מעלה, הוא לא ממשיך שוב שפע הקדושה ממעלה. והוא נושא... מה, הוא מתגאה בחידושים שלו? הוא מתגאה בשומה? כן, חידושי השקר האלה. הוא לא מבין מה שהוא קורא, מסביר לזה מה שהוא מבין. אז זה החרם, מכשיר אותו. אז הוא נקרא שווא, שזה הזכר של הקליפה. ועל כן נקרא הזכר לקליפת שווא. יש לך שווא ויש לך שקר. כי הקדוש ברוך הוא אינו יכול להידבק באיש ההוא, לדון עמו מדור אחד, יש לו גאווה שהוא לא יודע והוא מתגאה בדברים לא נכונים. אבל הנוגבה דקבילה נקראת שקר, הנוגבה. כי אחר שהאיש הזה נלכד ברשות הזכר הנקרא שווא, יש לו כוח לזכר הזה של היצר הרע, להזדבק עם הנוגבה שלו, שנקראת שקר, שהיא קליפה רעה ומרה. המזייפת שמה את הקדושה ברוך הוא משקרת בו, כמו קוף בבני אדם, משקר. ואז יורדת ומסיתה, עולה למעלה מקטרגת, ונותנת נשמתו, מה, על מה היא נותנת? לא הבנתי. שהוא עשה דברי השקר שלו, רקיע שווא שהיצר מחטיא אנשים אחרים, הורגת אותם בגללו. אז הזכר זה קליפה, מזדבק עם הנקבה שלו אישי שקר, ואז מראה כל שקר והכל זה, וזה ישברו. כמו שהאדם למשל, כל החיים שלו לא עסק בתורה. נהנה, שמגיע לגיל שלו בזה מעולם, רואה שהכל העביר את הזמן שלו סתם, לא עסק בו. אז הסדרה אחת שקרה אותו, אומר לו, נהנה סתם לענת עצמו. אז השקר הזה שהנוגבה מתגלה, לוקח נשמע בעולם, תחזור בגלגול אותה. לא עשית כלום. הרי שמה אתה לעולם? להפוך את הרצון לקבל, שיהיה משפיע, דבוק בבורא. ואתה השתמשת ברצון לקבל, יש לו מנה רוצה 200, יש לו מנה 400, רק לבלוע לעולם, עד שהגעת לסוף, ימיך, היית כל הכסף מיליארדים שעשית, הכל הולך, נתן לך מזה שום דבר. לא תורה לו לזרות. השקל שהנוגבה מזדבק את הזכר, מראה לך שכלום לא עשית. ואז הוא בוחר מצטער, עוזר בגלגול, או שעשה חלק טוב וחלק רע, אז יש לו גיהינם קצת, יש לו זה קצת, זה הקדוש ברוך הוא יודע, איך שהוא עושה את הכל. ועל כן נקרא איש תהפוכות. כי תחילה היצר הרע אומר לו אכול ושתו יאמר לך איזה. שיעלה מן למעלה הקדוש ברוך הוא, והוא חושב שהוא עושה קדושה וזה שקר. וימשיך שבע על יצור גבוה, והוא נראה לו כמו שהוא מסעדת לקדושה, כמו הקוף.
אומר, אתה עכשיו הולך יפה מאוד, אתה יודע, סודות התורה, אתה זה, אתה יודע, יש כאלה שכמו בבו, אומרים לאדם, נכנס לך רוח רע, זה הכל יצר רע, הם הולכים אחריו, הם נופלים בפח בסוף. ואחר כך, הוא נראה כאילו שהוא בקדושה, ומסכנים אנשים רואים אותו עם זקן, כביכול צדיק, הולכים אחריו. כן. וזה שומר. ואחר כך בכוח השווא, שלו שהוא שווא, מזדבק עם הנוגבה שהיא שקר, שנקרא תאומה רבה, תאום גדול, ששם השקר שלה, הוא נותן לנשמתו והוא לוקח לנשמתו. וזה שאומר, הזוהר איש תהפוכות, לשון שקר, מגון נוגבה דו תאומה רבה. כי הוא מתהפך לשון שקר, ממה? מכוח הנוגבה שלטון רבה, למרות שהכל שקר. שמשתתף עמה, ולא מבחינת עצמו. עם הנקבה שהיא לוקחת. וזה שאומר הזוהר. ודליק 500 פרסי לקבלה, לאימילה. זאת אומרת, מה הכוונה? מדלק 500 פרסאות לקחת המילה. מה זה ברוחניות? זה אפילו מלכות דתומה, אין להם משורשם, רק בק ונקודה. מה כאן? חגת נהי ונקודה של המלכות. נקודת הכתר. היינו רק לעומת בקדושה של המלכות, כמו בקדושה. הרי אחרי הצמצום, זר אנפין, יש לו חגת נהי, עד היסוד, המלכות נשארה מנקודה חטטה, חסר לה את 9 ספירות. למה? למה? הצמצום ככה, למה? שהיה שתי מלכים בכתר אחד משתמשים, לכי בעתיד עמסך, אי אפשר לקבל חוכמה בלי חסדים. אז בשביל לקבל חוכמה עם חסדים, היא צריכה לקבל מזר אנפין, להתמעט. התמעטה לנקודה, והיא מקבלת מזר אנפין, חסדים, היא יכולה לקבל חוכמה. אז זה י' כו' גם בסדרה אחרה יש לה ככה, זה רמת יחסי אלוקים, ו' ונקודה. אז אם היא עושקת את הקדושה, היא לוקחת את השבע שלה, את השבע. כמו קוף בני אדם. זה גם האות הקוף, שזה קדושה, יש לה רמז, שהיא יונקת מהקדושה. אני דקיק הזה של הקוף. זה שאומר לך. כי בא בסמור נקודה לבד, רק לעומת הקדושה של מזר אנפין מלכות, ואין להם שום מקום כוח להתייחס בבינה. אין להם כוח להתייחס בבינה. אמנם על ידי האי מילה, שהמן מעלה התחתון, כביכול, הוא נותן כוח לזכר של הטומאה. לדלג על זין תחתונות של הבינה, שנמשכות מזון דקדושה, שהם בעיקרן רק ספירות, חגת נהי עד היסוד, הנקראות 500 פרסה. כי ספירת הבינה... לא הבנתי כלום. אני אסביר לך תכף. כי ספירת הבינה הם מספר מאות, ואם הסדרה החלה לוקח על ידי היצר הרע מהקדושה, אז הוא לוקח כמו מהבינה, מעט הבינה הוא עולה, שזה 500, זה מרמז, שהוא מדלק 500 פרסה. קודם היה נכנס במלכות דה, עכשיו יולק מהבינה, שזה עוד מקום גבוה. זה שהוא מדליק. זה שהוא מדליק 500 פרסה לקבלה עם מילה. כי תכף בעת עליית המן, השיג כוח לדלק למקום שלו, לבינה שלו. הוא רוצה רק לקבל, הוא לא צריך להשפיע, הוא רק לקבל. דהיינו, ליל ספירות תחתונות, חגת נהי של הבינה, שנקראות 500 פרסה. לקבל תאי מילה. זאת אומרת, לבוא את האדם הזה, לקחת לו את המקום הזה. דהיינו, את הבחינת המן שעלה האיש הזה, שלא ידע על בוריו, עם כוונתו לעשות ואחד יוצא. וזה שהוא אומר, הזיל לאי מילה, לגבו נוגבה ועביד ברקיה שב, יקרה תוהו. זה נקרא תוהו. כלומר, שהוא מדרגה עם הנוגבה שלו, תאמר רבה, על המן עלינו, וממשיך לו אורות לקדושה לחלקו בדיאלו. זאת אומרת, הוא ינק עכשיו על ידי האיש הזה, שביכול לא עשה כמו שצריך, הוא לוקח מהקדושה, הקליפות לוקחים מהקדושה אליו. בדומה לשמיים חדשים בקדושה, שנעשים על ידי המן דקדושה שאמרנו, אבל אלו שמיים שהסדרה חלה לקח, נקרא רקיעת שווא עד הזכר, ובהשתתפות הנקבה נקרא תאומה רבה. נקרא רקיע תוהו, כי תוהו שם הזכר, והנקבה נקרא תאום רבה. ועשה רקיע שווא. אז אנשים יכולים לחתור, אחד יכול להביא לשני, שמע הרב הזה אמר לי ככה, זה ככה. מסתכל כולם הולכים אחריו בחושך. הרב עצמו שבעצם נדפק בדבר כזה, הוא לא יודע, הוא כאילו מרוב הוא מסוחרר עם הדבר הזה. כשזה כתוב, היצר הרע
הוא אין לו יניקה מהחילונים כל כך. הם בידיים שלו, העבדים שלו, כן. הם בידיים שלו. כן. הוא מחפש הצדיקים מאלה שיכול לנהוג מהקדושה שהם עוסקים בתורה. שזה כתוב, אם זכה נעשה לו סם חיים, נכון. אם לא זכה להפך. מה זה? זאת אומרת, הוא לקח מהקדושה. זה זאת אומרת. וזה נקרא, הוא עושה רקיע שווא. מי שהולך עליו, אין לו כלום, שווא. אבל הוא יודע, הוא תמים, מה זה רקיע? הוא לא... אז זהו, בשביל זה העונש שלו גדול. בשביל זה כתוב, רבים חללים מפיה, עצומים כל הרוגיה. אבל מה, מצד שני, הקדוש ברוך הוא רואה שאדם באמת רוצה לשם שמיים צדיק, הוא לא נותן לו לבוא אצלו. הוא בורח ממנו. אבל אלה שבאמת סתם רוצים, אלה שרוצים סתם לעשות את זה, שולח אותם לבבות. מה אתה? מה זה אומר? אז ברוך השם, אני יושב איתך הרב מזרחי, אני יודע שהכל... אתה מסודר. ועבית רקיע שווא. מכוח מבחינתו עצמו, תקרא טוב. למה? מכוח השתתפו עם התהום שהנוגבה. וזה ככה, זה לא מה זה עשה אלוקים, כדי שאדם יכול להתגבר ולהשיג מדרגות גבוהות. נמשיך בזוהר, סמ"ט. ותעש באו רקיעה, איש תהפוכות, שיטה אלפי פרסי בזמנה חדה. כיוון דהי רקיעה שב כהן, נפקד מיד אשת זלונים, והתקיף בהוא רקיעה דשב, השתתפת בעדי מתאמן נפקד מקדלת כמה לפי. היא אומר לך עכשיו איך היצר רע לוקח את הבן אדם הזה. ואותו איש תהפוכות, מעופף ברקיע שבה הוא. למה הוא עשה את הרקיע הזה? 6,000 פרסות בבת אחת. למה? ועד שרקיע עכשיו זה עומד, מיד יוצאת משם הנוגבה שלו שנקראת אשת זלונים. הוא מחזיקה באותו הרקיע עכשיו, הוא משתתפת בו, ומשם היא יוצאת והורגת כמה אלפים ורבבות, כי בשעה שהיא נמצאת באותו הרקיע, יש לה רשות, היכולת לעוף ולעבור את כל העולם ברגע אחד. אבל מצד אחד, הורגת, מצד שני זה טוב, למה? שלא יחזירו עוד אנשים. כן, שלא, זה, עוצרת את המגפה הזאת. פעם זמן מפרש, פירוש, כי אלו המוחים שנמשכו לו בהוא רקיעת לשווא, שהיו מסתרה אחריו, שכנגד החוכמה דקדושה, שסבילותה בסוד אלפים, הוא הגיע כבר כמו אלפים. וזה שאומר, ותעש באו רקיעה, שהוא מעופף ונחז על ידו, שיטה אלפי פרסי בזמנה חדה. בשש הספירות חגת נהי, של חוכמה שנקרא אלפים. שש הספירות האלה. המכונות שיטה אלפי פרסי, למה הם יותר מחוכמה? זאת אומרת, הוא לוקח במקום גדול מאוד. למה זה? אלה הבבות שעסקו בתורה, מכניסים הכל לסדרה אחריו. חוכמה. ואז הצדיקים בקדושה צריכים לעבוד, להוציא את זה מהקליפות. להוציא מהקליפות. וזה שאומר, שזה כתוב, יש פסוק שאומר, הוגעתם אותי, בכל העבירות שהם עושים. אז הוא יגיע בשביל לעשות תיקונים. מצד אחד צריך להרוג את אלה, מצד שני להביא שהעולם יהיה מתוקן, שלא יתקלקל. תן לך שכולם ילכו אחרי הבבות האלה. איך העולם יתקן? מי ידע מקדושה? מי שדע ערם? לא, אז אני אומר בכלל מסכנים בני אדם, מה הם יכולים לדעת, כאילו, אתה מבין? אז זה שמעתי לך, אז הקדוש ברוך הוא יודע עד מי לשלוח, שם מי לא. הוא יודע מי לא יצא ממנו כלום. אז עדיף שימות קטן, שיחזור בגלגול, לא יתקן את עצמו בגלגול הבא. אנחנו לא יודעים מה לעשות, זה הקדוש ברוך הוא יודע. תיקונים, הכל מלמעלה. למה לוקח ילדים קטנים? גם כן. אנחנו לא יודעים, זה הכל. אנחנו צריכים, כל אחד יתקן את עצמו, אז זה כל העם מתוקן. אם כל אחד יגיד, השני הוא מסגר ככה וככה וככה, מה איתך? זה שאומר, אם כל אחד יתקן את עצמו, אתם תהיו למלאכת כהנים, גוי קדוש, כולם יהיו מבחינת משפיעים, זה יהיה בסדר. לא יעשה כלום. וזה שאומר הזוהר. זה שאומר הזוהר. אתה בקושי נושם. כיוון דהי רקיעה שב קיים להפקד מיד אשת זנונים והתקיף בהוא רקיעה זה שב שדד בהם. זאת אומרת, אחרי שנשלמו
השמיים החדשים של הקליפות, כן, הזכר, אתה שומע? כן, כן, אני איתך. הנקרא רק בשם שווא, אז מגלה נוגבה דתאמר את כוחה. מה זה מגלה את כוחה? שמראה שהכל שקר. מראה הוא באמת שהכל שקר. וכוחה מתקיף את הרקיע לשקר בשמת הקודשה ברוך הוא, והיא נמצאת מעופפת ברקיע, ואז נקרא רקיע דתוהו. וזה שאומר, ומתאמה נפקת דקטלת, ובגין דקת קיימה באו רקיעה יד לא רשו, ויכולתה למבט תזכוע מרחמת. כי בהיותה משותפת באו רקיעה היא מתחזקת ומתגדלת עוד יותר מכוח הזכר. למה? הנקבה מכוח הזכר מתגדלת של הקליפות. כי הזכר גידל רק וגד חוכמה. רק חוכמה. הוא עשה את ההשפעה שלו, כבר קיבלה את זה. שהיא שיטה אלפי פרסאות, יש לה כבר עד היסוד. והנובה גדלה על ידו בעשר ספירות שלמות, גם תום מלכות. עושה זיווג. ואז היא לוקחת השבע לקליפות. היינו עולם שלם. וזה שאומר הזוהר. היא תלה רשו ויכולתה למבט כל עלמה. יש לה יכולת, כמובן, עולם שלם ברגע אחד. הוא סוד, וכמה זעמו רגע. זה שבלעם היה יודע את הרגע של הכללות, הוא יודע שעושים עבירות וכמה בלגן, שהוא ברגע אחד יכול להשאיר מי שצריך. יש איזה משהו יפה הרי בתפילה שאנחנו אומרים בימים, וכל יום שני הוא רשום הרי, את ההוויה במילואים. לא משנה, עזוב, זה שאומר, הוא סוד כאן וכמה זעמו רגע, כמו שבברכות, במסכת ברכות. ועל כן, כוח של הסדרה אחרה גדול לקטלה בני נפשה לאלפים רבבות. זאת אומרת, יש לה כוח אלפים בשנייה אחת להרוג אותם, כמו מגפה. איך היה מגפה? במדבר, אמר, קח את הקטורת מהר, אז מגפה. בשנייה אחת 24,000. ופה אלפים ורבבות אומר לך. יש לה כוח. השאלה מה זה אלפים ורבבות? האם זה בני אדם, האם זה גוף? האנשים, כל אלה שהלכו אחרי השווא וגרמו ללכת אחרי השקר. אבל זה לא מוות גשמי, זה מוות רוחני בעצם. לא? רוחני זה כולל גשמי. לא, בסדר גמור. מה זה גשמי? הגוף אין לו כלום. תוציא את הרוח, גמרנו, הכל תפתח. אבל על זה מדובר, לא מדובר בעצם, אני לא יודע, אני שואל, כאילו זה מוות שהוא רוחני, בעצם היא ממיתה את הרוחניות שבהם. רוחני, אז הגשמיות מתה, רוחני ושורש. מי מחיה את הגשמי? לא, בסדר גמור, אין ספק, הגשמיות מתה. למה הוא עסק בתורה, שזה רוחניות. כן, ופתאום... והוא נתן את זה לסדרה אחרה, והיא שמחה, הצליחה להחטיא אותו, ואז כל אלה שלחו אחריהם, אחרי זה, אלפים ורבבות ברגע אחד. למה? מצד אחד זה קשה, מצד שני תיקון, שלא ימשיך עוד. זה שאומר לה. וזה סוד הכתוב, כי רבים חללים מפילה, ועצומים כל הרוגיה. תראה, יכולים אלפים רבות. ובא לנו רבי שמעון בר יוחאי, כי זה לעומת זה עשה אלוקים. וכמו שעל ידי המהנדס הצדיקים מעלים, נבנים תמיד שמיים ארץ חדשים לקדושה, אורות אלה הגדולים, כן על ידי המן של אלו דלא יודעים איך לעבוד הקדוש ברוך הוא על בוריון, הולכים ובונים שמיים ארץ קליפות. זה לא מה זה הגדול. למה הם לא הולכים לדרך התורה? צריך לקבל מרב מוסמך. מה אתה מדבר מעצמך? אתה יש לך גאווה, רוצה לעשות כסף, רוצה לכבוד, רוצה בעיה, תבין? למה? יש כאלה עוסקים בתורה שיהיה להם וילה, שיהיה להם כל הגדולות. בשביל מה? זה לא שם שמיים. ועל דה כתיב, אוי מושכי עוון בחבלי השווא. עוון דה דחורה וכעבות עגלה חטאה, מן חטאה דה נובה. זה לשון נקבה. דקרה חטאה. יהיו משיך ההוא דקרה עוון, בעינון חבלי השווא, ולבטר כעבות עגלה חטאה. להיא נוגבה דקרה חטאה. תתמן יתקפה עד למבט טס לקטלה בלי נשה. ועל דק כתיב, כי רבים חללים הפילה. מה הפילה? חטאה לקטלת בני נשה. מה נגרים דתמי חכם? דלמה תראה מורה. הנה, תראה הכל. נקרא את זה בעברית. ועל זה כתוב, אוי מושכי העוון בחבלי השווא. העוון זה זכר של הקליפה. כעבות העגלה חטאה זה הנקבה שלה. היא הנקבה. יש זנונים.
אני אקח חטאה, לשון נקבה. החוטא מושך אותו, הנקרא עוון, דהיינו את הזכר של הכיפות. בחבלי שף, שנקרא זה שף. ולאחר כך, אבות העגלה חטאה, הוא מושך לאותה נקבה, הנקראת חטאה, שהיא הנקבה של הכיפה, שהיא מתגברת שם לעוף ולהרוג בני אדם. ועל כן, כי רבים חללים מפילה. מי הפילה? היא אותה חטאה, הנקבה הכוונה, שהורגת בני אדם. ומי גרם לזה? תלמיד חכם שלא הגיע להוראה ומורה, הרחמן אצלנו. וזה בעל הסולם מפרש, פירוש. כמו שלמדנו להם, שהזכר אינו כל כך רע כמו הנקבה, כי הוא מדמה עצמו לקדושה. בסוד הכתוב, יכול ושתו יאמר לך, ולבוא אומר לך מה. זאת אומרת, הוא אומר לו, אתה עכשיו עושה מצוות, אף על פי שזה מצווה הבאה, מחשבה של עבירה. אז הוא לא כל כך רע, למה? הוא עכשיו עושה מצווה. זה נקרא שף. למה? הוא הולך אחרי שף. כלום. זה כוחו גדול ביותר ללכוד בני אדם לרשותו. למה? כאילו הוא אומר לך, אני בקדושה. אבל אחר שנפל לרשותו, בא הוא מתדבק בנקבה שלו, אז כאבות עגלה חטאה. נהיה כבר... היה כבר פריאה ורבייה, זה כן, חוויה, שמשך אותו לתאומה רבה. וזה שאור הכתוב, אוי מושכי העוון בחבלי השב. כי השב רק קושר אותו בחבלים ולוקח אותו, ואחר כך מפיל אותו לפני הנקבה שלו. אז כאבות עגלה חטאה, כמו אבות כבר אי אפשר בר. חטא מפילה אותו, תאומה רבה והורגת אותו, וכל השולחים אחריו. די חטאה דקלת בן השעה. כמו שאמרנו, אלפים ורבבות ושתי אחת יכולה לבצע על ההרוג. אמר רבי שמעון בר יוחאי לחבריה, במטותא מנייכו, דלה תפקון מפומייכו, מילה דאורייתא דלה ידעתון, ולה שמעתון, מאילנה רברבת כגאיון. בגין דלה תאבון גרמין לאו חטאה, לקטל האוכלוסין דברדש, למגנה, פתחו כולו ואמרו רחמנה, זה מה הכוונה. אמר רבי שמעון בר יוחאי לחברים, בבקשה מכם, שלא תוציאו מפיכם דבר תורה שלא ידעתם ולא שמעתם מאילן גדול וקדוש, ראוי, מתלמיד חכם, בשביל שלא תהיו גורמים לאותה חטאה, קבלה נקבה של אחרה, להרוג המוני בני אדם חינם. פתחו כולם ואמרו, הרחמן אצלנו, נמשיך בזוהר, אמר רבי שמעון לחבריה, ימן, תחת זה, יש פירוש בבעל הסולם מאוד, כלומר, אם אתם יודעים מעצמכם, מוטב. זאת אומרת, אם הוא תלמיד חכם שיודע שזה בקדושה עולה, קיבל מרב, הוא יכול להמשיך את זה מעצמו. מוטב. ואם לא, צריכים אתם לשמוע איך לעבוד את השם מאדם גדול שאפשר לסמוך עליו. אבל שיש לו אהבה, יש לו כל הזה. בגין, זה לא תאבון גרמין, שלא תהיו גורמים בחס ועלה לכל הבלגן. תחת זה, באורייתא, ברק ושלחו עלמא. באו כמו הדכתיב היה אצלו המון, היה שעשועים יום יום, והוא הסתכל בה זמנה, תלן תלתה וארבע זין ובלתה רמנו. פרע עביד בא עבידתה, להולפה לבני נפשה, דלה יתון את עמה כמה. בואו ראה, בתורה ברא הקדוש לו את העולם, וילמדו שכתוב היה אצלו המון, והיה שעשועים יום יום, שזה סובב על התורה, שהקדוש היה משתעשע בה 2000 שנה מטרם שנברא העולם. והוא הסתכל בה פעם, 2 ו3 ו4 פעמים, ואחר כך אמר להם, ובסוף עשה מעשה. כמו כתוב, בראשית ברא את 4 מילים, השמיים, אז ברא את השמיים את הארץ. וזה למד אותנו שאדם, 4 פעמים גם. זה למד מאדם שלא יבוא לטעות בה. כמו שאתה אומר, אז ראה, ויספרה, הכינה וגם חקרה, ויאמר לאדם. אשר ראה זה פעם אחת. ויספרה פעם שנית, הכינה שלישית, חקרה פעם רביעית, אחר כך אמר להם ויאמר לאדם. ולקבל 4 זימים מנון, יכתיב אז ראה ויספרה, הכינה גם חקרה, ותשכחו מה דברא ועד לפגעתה, היו 4 תיבים מקדם את הבראשית, ברא אלוקים את. הנה, אותו הדבר כנגד זה, יש 4 מילים בתורה, בראשית, ברא אלוקים את. 4. אחר כך כתוב את השמיים תאר. וכנגד 4 פעמים אלו, שכתוב אז ראה ויספרה, הכינה גם חקרה, ברא הקדוש ברוך הוא מה שברא. ועד שלא עשה מעשהו, הביא תחילה 4 מילים, שכתוב
בראשית ברא אלוקים את, הרי ארבע. אחר כך כתוב את השמיים, כתוב השמיים, שהם כנגד 4 פעמים, שהסתכל הקדוש ברוך הוא בתורה, בטרם שהוציאו מעשו לפועל. ובעל הסולם מפרש עוד, פירוש, לקבל 4 זמינות. אלו 4 זמנים, כנגד גם כן חוכמה, בינה, צדק ומלכות, י' כ' ו' כ' גם כן. אז ראה שזה חוכמה, ויספרה בינה. הכינה זרע פיו ו' להוויה, חקרה מלכות. אחר כך, התלבשות האלה ברא, ונלכו כל מה שברא בעולם. זאת אומרת, הכל הולך על 4. גם האדם ככה. לא צריך תכף, צריך ללמוד. וכן רומזות 4 תיבות הראשונות שבתורה, בראשית חוכמה, ברא בינה אלוקים זרע פיו, את היא המלכות, ואחרי 4 תיבות האלה נבראו שמיים וארץ. מחר נלמד תעין חמרי, סודות, מאמר ארוך בזוהר. אז אתה רואה